מדד הקיטוב הלאומי שאנחנו משיקים היום מסמן תמרור אזהרה אדום לחברה הישראלית. בסופו של דבר המספרים מדברים בעד עצמם. אנחנו נמצאים במדרג שלישי מתוך 4, שמסמן בעצם את הסכנה שאנחנו עומדים לפני אפשרות להתלקחות לכדי אלימות פוליטית במרחב הציבורי. אותי לימדו, מה שלא מדיד, לא מנוהל. השפה החדשה שאנחנו משיקים פה, שמאפשרת להבין במספרים מה מצב החברה שלנו, היא בסיס לשינוי. באופן טבעי, כשאנחנו מסתכלים על המספרים האלו, אנחנו מסתכלים על גובה הלהבות. אבל אני רוצה רגע להתעכב על הצד השני של המספרים האלו, דברים שחשוב להכיר בהם גם. בסופו של יום, רוב הציבור הישראלי לא תומך בלגיטימציה לאלימות. רוב הציבור הישראלי מעוניין בהקשרים חברתיים עדיין עם הצד השני. רוב הציבור הישראלי מוכן לוותר על חלק מעקרונותיו למען אחדות העם. יש נוגדנים בחברה הישראלית שאנחנו צריכים להעצים אותם כדי למנוע מהחברה הישראלית להתפרק, זה עלינו. בסופו של דבר אנחנו יודעים בדיוק מה מלבה את הקיטוב. אנחנו מבינים מהמחקר שתפיסת האיום, העובדה שאנחנו תופסים את הצד השני כמסוכן וכמאיים, העובדה שקונספירציות מחלחלות לשיח שלנו וגורמות לנו להאמין שהצד השני הוא לא רק מאיים, הוא האויב, הוא מישהו שאנחנו צריכים לפעול בו. העובדה שאנחנו ממשיכים לראות את ההתפוררות באמון במוסדות שמאפשרים את הקרקע המשותפת שלנו, וגם בסופו של דבר, העובדה שאנחנו תופסים את העולם כמשחק סכום אפס, כל אלו מסוכנים לנו. כי בסופו של דבר זה מוביל אותנו מקיטוב רגשי עד לכדי פתיחות לאלימות, ופה באמת הסכנה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? איך אנחנו בעצם מייצרים את הנוגדנים? אז נמרוד דיבר על איזשהו רף מינימלי. אנחנו צריכים להגן על כללי המשחק. לא צריכים להסכים על הכל, אבל אנחנו חייבים כחברה מתפקדת להגדיר כללי משחק שעליהם אין חולקין. אנחנו צריכים להתחיל לתקן את התפיסות. אוקיי, בסופו של דבר יש הפרזה מוחלטת בשיח שלנו, כלפי התפיסות שלנו, כלפי הצד השני ואיך שהם תופסים אותנו. אנחנו צריכים לייצר מרחבים שימנעו דה-הומניזציה, ובסופו של דבר, והכי חשוב, מנהיגות אחראית. אוקיי, מנהיגות אחראית לא משולחת רסן, להפך, מנהיגות מרסנת שמאפשרת לנו לייצר פה חברה מתפקדת. ופה אני חושב, אני מעביר את המושכות קצת אליכם. יש פה מנהיגים מהאקדמיה, מנהיגים מהתקשורת, מנהיגים מהפוליטיקה, ממערכות החינוך וגם מאכיפת החוק. החובה פה היא עלינו. האקדמיה צריכה להנגיש את הידע הזה לציבור כדי להבין איפה אנחנו נמצאים. התקשורת צריכה להפסיק בעצם להשתמש ב-rage baits ובשפה מקטבת ולהציג את המחנה השני כאויב. הפוליטיקאים חייבים לסמן קו אדום לציבור הבוחרים שלהם, גם אם זה לא משרת אותם מיידית אלקטורלית, כי הדבר הזה פשוט מסוכן, אנחנו על קו תפר, פשוט אי אפשר להמשיך איתו. מערכות החינוך שלנו שבטיות מדי, אנחנו חייבים לבנות את התפיסה של גורל משותף יחד, ואכיפת החוק. בסופו של דבר אנחנו בשנת בחירות. אנחנו חייבים לוודא שהסביבה הזאת שעכשיו תהיה ברחוב לא תתלקח, המשטרה צריכה לסגור. אז אני אסיים ולומר, אנחנו בעצם משיקים פה מדד שהתפקיד שלו לא להיות רק תמרור אזהרה, אלא כלי עבודה. אנחנו משיקים את הפורום לחוסן חברתי, החוג לתקשורת ומכון אגם, ואנחנו מזמינים את כולכם, כל הפורום המנהיגים הזה, לקחת חלק ולעזור לנו, להפוך את המדד הזה מתמרור אזהרה לכלי עבודה. אז בוא נהיה השינוי לו אנחנו מייחלים. תודה רבה. תודה רבה.